מה המצב, בני אנוש, מה העניינים? שמעו, עברתי דירה, עברתי סטודיו, הכל מרגיש אחר, פה... כל הפרמטרים השתנו, כל הפרמטרים השתנו. דירה עם הרבה חמצן. האור פה אחר לגמרי. מבחינת ה... איך אני אקרא לזה? אחסון. קצת יותר מוזר, כי אין לי חצר פתאום. והכל הכל פה מלא סורגים. אני צריך לחשוב איך אני מצייר ושם את הציור בחוץ. שלא למות מהריח של הצבע שמן. אבל מצד שני, אני יכול להרבב פה פלטה שאני רואה את הצבעים טוב. זה מגניב. הנה, המקרר התחיל לעבוד. יש פה עץ מכנף נאי ענק. זה מגניב, כל הזמן שומעים רשבו של עלים. זהו, די, איך אומרים, משנה מקום, משנה מזל. אתמול עליתי פה בחושך במדרגות, לא היה אור. הרבתי את האופניים, קיבלתי פה את הכידון לתוך הפנים, לפה. מה שנקרא, לא משעמם, בציון. יש פה 7,000 חתולים, לא יודע למה לא מדללים אותם. פה כל חתול מוציא בשנה עוד 10 חתולים כמוהו. ג'ינג'ים כאלה, ארסים. ויש פה חלון גדול. עוד לא הבנתי בדיוק את האור, גם לא הבנתי איפה בדיוק לשים את הקנבס. אם אני מצייר ממודל, אם אני מצייר מתמונה, אם אני מצייר מ... לא יודע ממה. צריך לראות איך זה עובד. אז זהו, נתחיל לעשות אקספרימנטס בצבע. זהו, מאוד מעניין. בעיר העתיקה, אספר לכם סיפור. הבית בעיר העתיקה שגרתי בו, היה בו שער כניסה. כשהיית סוגר אותו, ואי אפשר לאף אחד להיכנס. זה יצא מצב שהוא כמו איסוליישן כזה, בידוד. בידוד... לגמרי. וניצר אצלי איזשהו ביטחון לחזור ולצייר. היה אצלי איזשהו מקום, כי שאתה צריך כמו, אני לא יודע אם חרדת קודש זה המילה, אבל יש אנשים שיש להם, אני לא יודע, זה אולי בעיית רגישות, שאם מישהו יבוא, אני יודע מה יהיה, אתה צריך כאילו סגירה הרמטית, וזה מה שהבית בעיר העתיקה אפשר לי. צד שני לא היה שם חלונות, צד שני לא היה שם שמיים, נגיד פה אני רואה שמיים, מטורף. עכשיו שאני חושב על זה שאני מדבר איתכם, רואה דודי שמש, שומע ציפורים, מגניב. מגניב! זהו, נראה מה יהיה. זה קנבס, תראו את הקנבס הזה הגדול הזה, מצאתי אותו. פשוט צבעתי אותו בג'סו. נעשה עליו אקספרימנטס. יש את הוונציאן רד, ונשיאן רד. צבע מטורף לגמרי, שעשיתי את הציור של הפרה, אם ראיתם. אפשר להסתכל באינסטגרם. אז זהו, נשב לנסות לגוון אותו. טוב, את האוקר. כרגע אני עובד עם לבן, צבע לבן אטום. הטיטניום ווייט. ויש עוד לבן, שהוא לבן שהוא לא כל כך חזק. נגיד אתם, אם אתה מגוון אותו, הוא נהיה כזה סמי צבע, כאילו חצי טון, רבע טון. אם אנחנו משתמשים במשלים מעולם המוזיקה. זהו, זה היה כאן, אבל... נראה מה נעשה. האמת שהחלון הזה טוב, כי אם אתה עובד עם טרפנטין, אז החדר מאוד מאוד מוברר. וכל הרישום הראשוני הרי נעשה עם טרפנטין. למרות שיש טרפנטין בלי ריח. ואימא שלכם בלי ריח. יש לו ריח, הכל בסדר, טרפנטין זה טרפנטין. לא משתמשים בו הרבה, כן, אבל... גם אני עושה רק הסקיצה הראשונית. למרות שיש כאלה שלוקחים דווקא צבע אקריליק ועושים את כל ה...
underpainting. זהו. בעזרת השם נעשה ונצליח.